אתמול נזכרתי בו, באיתמר סודאי ז"ל, מכפר אדומים. איך צחקנו שהוא בלתי ניתן לעצירה, שגם אם כדור יפגע בו, הוא יחזור חזרה. הוא היה גדול וחזק כל כך, ונראה בלתי פגיע. שבועיים לפני שחרורו, הוא נכנס לחלץ פצועים מקבר יוסף שבשכם, והנבואה לא הגשימה את עצמה, כי הכדור לא חזר חזרה, הוא הרג את איתמר. ובתוך כל המילים שנכתבו, יש שתי מילים קשות מנשוא. הוא היה. כולם מדברים תמיד על מי שהם היו, ואני חושב על מה שהם יכלו להיות, על מה שיכלנו להיות איתם, על מה שהמדינה הזו הייתה אם הם היו נשארים איתנו. כל רגע שנשמר זיכרון ישן, וכל מה שנשכח עם השנים, כל שכבר עבר, האם תזכור אותם, האם תדע, אתה שם בכולם. משפחות שכולות, אני כל שנה רואה אתכם מגיעות לכאן, למעין יום זיכרון שיש מי שטועה שהוא עבורכם, בעוד אתם מחפשים איזה יום שכחון. אני מכיר אותה, את הדפיקה על הדלת. אני בחוליה שבאה לדפוק. אני מכיר אותו, את רגע השבר, הרגע שבו כל העולם משתנה, ומכתש ענק נפער לכם בלב, ומגלה שאין, הוא הדבר היחידי המסוגל למלא את הלב עד אפס מקום. המפקד שלי אמר לי, מכל מלאך כזה שאני מכיר רק במותו, אני משתדל לקחת משהו לעצמי. וכך סיפר שלקח מארז אורבך ז"ל שנהרג בפיגוע הדריסה בארמון הנציב את החלום שלו, להיות אדם טוב ולהשתפר כל הזמן. ואת אל חי תיארלב זיכרונו לברכה, אחיה של רננה, שהייתה מדריכת המסע הישראלי שלנו, שנרצח בפיגוע הדריסה בעופרה, ואת תמונתו בקילומטר ה-70 של מסע הקומתה שלו כשהוא מחייך מאוזן לאוזן, ואת דבריה של אמו שאמרה שרק אם נפיץ אור כמוהו, רק כך נצליח לגרש את החושך. מי שחלם לו ונשאר לו החלום, מי שלחם, הוא לא ישכח על מה לחם. ואני מבקש היום שגם אנחנו לא נשכח על מה לחם. על מה לחמו אותם רבבות הנשמות שאת שבר לכתם אנו כואבים היום. הם לחמו על המדינה שלנו. הם לחמו בשביל שנחיה פה וניקח כמובן מאליו את כל משהו כל כך לא מובן מאליו. את היכולת לקום בבוקר, לנשום אוויר נטול אבק מלחמות, להלך חופשיים בדרך לבית הספר, לצחוק, לאהוב, ולחיות את החיים שהם לא זכו לחיות. אולי היינו עריות, אך מי שעוד רצה לחיות, אסור היה לו להיות על גבעת התחמושת. מי שעוד רצה לחיות, אסור היה לו להיות על גבעת התחמושת, ובקבר יוסף, ובינג'בל, ובכפר דרום, ובדרך למילואים ברמאללה. אבל הם היו שם, כי הם הבינו שאם הם לא יעשו את זה, אף אחד אחר לא יעשה את זה במקומם. הנער הזה עכשיו הוא מלאך, לא עוד יברכו, לא עוד יבורך. אלוהים, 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 לוח ברכת לו חיים. אז אלוהים לא ברך לו חיים, לא ברך להם חיים, אבל בזכותם השאיר אותנו כאן בחיים. ותמיד אומרים, במותם ציוו לנו את החיים. אז אם במותם ציוו לנו את החיים, בואו ונזכור היום, ובכל יום, מהו אותו ציווי לחיים. ציווי לחיות בארץ הזו חיים של ממש. ציווי לחיות ולהוקיע את הרוע, את צרות העין, את השקר, את הצביעות, את הרע, את המלחמות שבתוכנו. ציווי להיות עם חופשי משנאת חינם. ציווי לחיות כפי שאנו זוכרים אותם ורואים אותם בתמונות, יפים, אוהבים, צוחקים. ציווי לחיות את חיינו כפי שהם מתו, בעוז, בגבורה, בכבוד. זה הציווי לחיים של אלו שמסרו את חייהם, להמשיך את מורשתם. כי אדם לא מת לעולם, כל עוד מורשתו חיה וקיימת. וארץ ישראל ואנחנו, זו מורשתם.